שנה החיים של תושבי צומת עלית ורחוב המתמיד השתנו אל האזור שנמצא במרחק 700 מטר בלבד מתל אביב, תצטרף הרכבת הקלה שתיקח אותם ממקום למקום, בלי רכב, בלי פקקים ובלי חנייה. איתנו יורם ברשאי, בעלים ומנכ"ל משותף של משגב שיווק מתחמי מגורים, שמשווק את מתחם הייליין רמת גן. יורם, איך לדעתך הקרבה לתל אביב ולרכבת הקלה ישפיעו על רחוב המתמיד ועל אזור מתחם עלית בכלל? כל האזור הזה, רחוב המתמיד, מתחם עלית, עובר מתיחת פנים. הרכבת הקלה תשפיע בצורה בלתי רגילה על כל נושא הנגישות מהאזור הזה לתל אביב. את יורדת למטה, ותוך שתי דקות את נמצאת בתחנה של הרכבת הקלה. מכאן להבימה ייקח לנו רק 7 דקות. מה המחיר למטר רבוע בפרויקט? נכון להיום, רמת המחירים בפרויקט נעים בין 32,000 שקלים למטר ל-35,000 שקלים למטר. זה ברמת מחירים של 50% פחות מהמחירים בתל אביב. לדוגמה, יש לנו כאן דירה, שטח של 152 מטרים ועוד 77 מטר מרפסת, במחיר של רק 5,950,000. לעומת זאת, דירה כזאת בתל אביב, 12 מיליון שקלים. תוך כמה זמן אתה מאמין שהפער מול תל אביב יתאזן? קודם כל, אני מעריך שהפער לא יתאזן, אלא יצטמצם. לכן אני מעריך שמחיר של דירה כזאת, הוא יהיה לפחות בעוד 3 שנים מהיום, יגיע לפחות ל9 מיליון שקלים. תגיד, הרוכשים יודעים את כל מה שאנחנו אומרים עכשיו? בוודאי נחמה. אנחנו מכרנו את רוב הפרויקט. מי שרכש כאן מבין את הפוטנציאל הקיים באזור עצמו. מי התגורר פה? מי שרכש כאן ומי שגר כאן, יגור כאן, זה אנשים שהחליטו לחיות את תל אביב, אבל לא במחירים של תל אביב. אנחנו ניפגש כאן עוד 3 שנים, ואנחנו לא נאמין מה היה לפני. כמו בניו יורק. את יורדת למטה, ותוך כמה דקות את נמצאת בכל מקום, אם זה בבימה, ברוטשילד, בחוף הים, you name it. יורם, תודה רבה, להתראות ובהצלחה. תודה רבה ולהתראות.